נולדתי 2 לפני קום המדינה, בהר הצופים בירושלים. אמא שלי עמדה ללדת, והוריי שגרו בעיר העתיקה ירדו למטה, היה עוצר, הבריטים לא נתנו לאיש לעבור, והם התחילו לצעוק שיביאו אמבולנס, שיביאו אמבולנס. זה לקח קצת זמן, אבל הם התעשתו והם הבינו שאישה עומדת ללדת, והביאו מין משוריין כזה, וההורים שלי עלו ונסענו, הם נסעו להר הצופים, ושם נולדתי. הוריי כמובן חזרה אחרי הלידה הביתה. הביתה זה אומר בעיר העתיקה של לפני מלחמת השחרור. בזמן מלחמת השחרור, כל התקופה הקשה הזאת, אבא שלי היה מוציא ומביא לאוכלוסייה היהודית, היה דואג לאוכל, היה דואג לאנשים איפה הם יהיו בזמן שהיו יריות וכל זה. וביום י"ט אייר, העיר העתיקה נפלה. כשהעיר העתיקה נפלה, הירדנים רצו לקחת בשבי את כל הגברים, את כל החיילים, את כל הגברים שהיו בעיר העתיקה, כינסו אותם לאיזה כיכר, יש אותה עד היום, הכיכר הזאת, ומסיירים לשם ובאים לשם ומספרים את הסיפור של נפילת העיר העתיקה, ואז נתנו זמן מוקצב שכל אחד יכול לחזור לביתו ולקחת מה שהוא רוצה. אבא שלי ואמא שלי עלו הביתה, אמא שלי אספה קצת דברים, היו לה 5 ילדים קטנים, יש לי, אבל אח קטן ממני בחצי שנה, ואמא שלי אספה בגדים, ובינתיים אבא שלי התכונן. מה פירוש התכונן? זה היה יום שישי, הוא התכונן לשבת. הוא נכנס, הוא התרחץ, הוא לבש בגדי שבת, והוריד את המזוזה של הבית. זאת המזוזה שאנחנו, כשבנינו את ביתנו באלון שבות, בגוש עציון, בחנוכת הבית, אבא נתן לי מתנה את המזוזה הזאת. המזוזה הזאת נמצאת עד היום בפתח המטבח שלנו, מזוזה מכסף, שפעם אחת החלפנו את הקלף, כי מרוב שנים, כן, הקלף כבר התקלקל. אוקיי, אמא שלי אבא שלי כשהוא ירד מן הבית, הוא רץ באיזשהו בית כנסת שהיה סמוך לבית, הציל ספר תורה קטן, את ספר התורה הקטן הזה הוא הכניס לתיק בית ספר של אחותי נעמי, שהיא הייתה בכיתה ב', ושם לה את התיק על הכתפיים, והוא הוציא גם איזה סט של משניות, ונתן לה את זה ביד, בתוך שקית ביד. ואבא שלי נפרד מהמשפחה. הם נשארו שם באותו זמן, ואמא, סבתא מרים ו5 הילדים, התחילו לצאת עם כל האוכלוסייה שיצאה בדרך הר ציון לעיר החדשה. את זוכרת משהו מהזמן? אני לא זוכרת שום דבר, אני הייתי ילדה קטנה, הייתי בת 2. אני גם לא זוכרת כשאבא שלי אחרי 9 חודשים חזר מן השבי, אלא אני זוכרת מין פחד עמום מהחייל הזה. לא רק זה, סיפרו לי שהרבה מאוד זמן לקח עד שהתאוששתי והסכמתי להתחבר אליו בכלל, בחזרה. כשהמשפחה שלנו, אמא וסבתא והילדים יצאנו, זו הייתה דרך קשה מאוד, זה היה ממש ערב שבת, הלכנו ברגל, כברת דרך, והגענו לקטמון.
לקטמון, שהירדנים העשירים שגרו שם ברחו, השאירו את הבתים, אבל בתחילה כנסו את כל יוצאי העיר העתיקה לאיזה אולם באיזשהו מקום. כל זה אני מספרת רק מסיפורים ששמעתי. ולא רק מסיפורים ששמעתי, אחותי פועה כתבה ספר על אבא שלי, וכתבה גם את הספר מתוך ההפיכה. כשהיא הייתה ילדה בת 7, היא סיפרה את קורותיה, ושם בספר היא מספרת את הדברים שאני עכשיו אומרת. שהינו זמן מה באולם הזה, עם כל היוצאים מן העיר העתיקה, ופתאום אמרו שצריך ללכת למצוא בית. אמא שלי הייתה חברמנית, הייתה לה את סבתא שנשארה עם הילדים. אמא של מי? אמא שלי. לא, הסבתא. הסבתא הייתה אמא של אבא, סבתא מרים, שהיינו קשורים אליה, היא עזרה. סבא נפטר, ולכן ההורים שלי חזרו משדה יעקב לעיר העתיקה כדי להיות עם סבתא. זה היה טרום מלחמת השחרור. בקיצור, הם קיבלו דירה של 2 חדרים, כשסבתא הייתה איתנו, ישנה עם הילדים, ואמא שלי הייתה יוצאת כל בוקר לאסוף רהיטים מהבתים של הערבים, שהשאירו שם דברים, ולאט לאט השתקמנו בלי אבא. כשאבא היה בשבי, חודשיים התקשורת איתו, לא הייתה איתו תקשורת, לא ידעו מה קרה לו, עד שהצלב האדום נכנס לאום אל ג'מאל, בירדן המזרחי, ואז אמא התחילה לכתוב גלויות. היא התחילה לקבל גלויות, היא כתבה באנגלית, וקיבלה תשובות. יש לנו כמה גלויות בספר של פועה, ולא רק זה, אלא נשים מן העיר העתיקה היו באות אליה, כדי שהיא תכתוב להם מכתבים לשבויים האחרים. אמא גם דאגה שיקימו בית ספר בשביל הילדים, הלוא היו לה 2 בנות כבר בבית ספר. הקימו בית ספר בית יעקב בקטמון, שגם אני למדתי שם עד סיום כיתה ח'. קודם בגן, כשאני הייתי ילדה מפונקת, לא רציתי ללכת לגן, אמא סינפה אליי את אחי, שהיה צעיר ממני, והוא היה שומר עליי בגן ובדרך לגן. זהו. גרנו, כשאבא שלי חזר מהשבי, הוא חזר ביום כ"ב שבט תש"ט, זה כבר היה, כלומר 3/4 שנה אחרי קום המדינה, הוא היה אחרון היוצאים מהשבי, מאחר והוא היה, הוא נשא בתפקיד בשבי, בעבר הירדן, הוא היה המוציא והמביא, הוא דבר שפות. אבא שלי דבר שפות, כי הוא התחנך בגרמניה, והוא ידע גרמנית, צרפתית, אנגלית, הוא דבר שפות, והוא היה המוציא והמביא, והרב של מחנה השבויים. לא סיפרתי שבמחנה השבויים היו אנשים מגוש עציון, שנפלו בשבי והובאו לשם, מנהריים, ונדמה לי שמעוד איזשהו מקום שאני לא זוכרת עכשיו את שמו, וזהו, אבא חזר מהשבי בכ"ב שבט. כל שנה, אפילו אחרי שאנחנו התחתנו ועם ילדינו, כלומר כל הנכדים של כל המשפחה, היינו חוגגים אירוע, איך אומרים, שיבת שבויים, שהוא חזר מהשבי עד שהוא נפטר. אחרי שהוא נפטר, אנחנו האחיות רצינו להמשיך לחגוג, אבל זה כבר לא היה אותו דבר כמו בימי חייו. כשהיינו ילדות קטנות, היינו עושות הצגות של השבי, של השבויים וכולי, וזהו, זה דבר שאני זוכרת אותו מאוד. רותי, כשהגעתם לקטמון,
אז איפה גרתם? זאת אומרת, אחרי המתנ"ס או אחרי המקום הגדול? בדירה ברחוב מחלקי המים 12. שזה היה בניין של 2 קומות, כשבקומה הראשונה, זה בעצם הייתה של הירדנים, זו הייתה דירה אחת, כל הבניין הזה, אבל זה חולק ל4, 5 משפחות. אנחנו גרנו בקומה שנייה, היה מסדרון, בצד ימין היו 2 החדרים שלנו, 2 חדרים מטבח ומרפסת, ממול הייתה אישה אחת, שקראנו לה פרנקינה, ובצד שמאל הייתה משפחה חרדית, חרדית לגמרי, לא היה לנו קשר איתם וכו'. אני למדתי בבית ספר בית יעקב, כמו אחיותיי, עד כיתה ח', כל שנה, כל קיץ, הייתי אוספת את הבנות מהשכונה, והייתי הופך להיות המורה שלהם. הם היו יושבים על המדרגות שעלו לכניסה הזאת, הדלת הייתה על לוח, אבא היה מביא לי, אבא היה מורה. כשהוא חזר מהעיר העתיקה, הוא היה מורה. ולפני כן, כשהוא חזר מגרמניה, הוא למד בסמינר מזרחי. הוא היה מביא לי גיר, הוא היה מביא לי דפים, הוא היה אומר לי איזה תרגילים בחשבון אני צריכה לכתוב לילדים על הלוח, וזה הכשיר אותי להיות מורה בעתיד. בכיתה ט' עברנו לבית וגן. עברנו לבית וגן, שלמה טל, מחבר הסידורים, היה חבר וידיד נפש של אבא שלי, והוא הביא את אבא שלי לבית וגן להיות רב. זה היה בכיתה ט', אני המשכתי בתיכון חורב, אני למדתי בחורב. זהו. ספרי לי קצת על אבא, על הדמות של אבא. אבא שלי היה דמות דומיננטית, והוא דמות דומיננטית 20 שנה היום אחרי פטירתו. הרבה פעמים לאן שאנחנו יוצאים, וגם פה באלון שבות, באלון שבות היו לו 5 תלמידים שלמדו אצלו בסמינר מזרחי. אחד נפטר, בקיצור, ואבא שלי כל פעם שהוא היה בא אלינו לכאן, הוא היה נפגש עם התלמידים האלה שלו. הוא היה דמות, הוא היה מורה כנראה בחסד עליון. הוא מאוד מאוד רצה שאנחנו הבנות, היינו 5 בנות, אחותי נפטרה, אבל היא גם הייתה, שהוא מאוד רצה שאנחנו נהיה מורות. לא רק שהוא רצה שנהיה מורות, אלא שנהיה מורות משכילות. שנלמד, נהיה גם אקדמאיות. וזה מאוד משונה, כי הוא בעצם, הלוא היה תלמיד, למד תורה, כן? זה היה בתקופה שלי, זה היה מאוד משונה. חברות שלי לא למדו באוניברסיטה. אבל אבא דחף אותנו ללמוד באוניברסיטה, ועוד כשלמדתי בחורב, הוא היה עושה איתי שיעורי בית. בכיתה י' למדתי צרפתית בחורב, הוא עשה איתי שיעורי בית בצרפתית, ולא רק אותי הוא דחף ללמוד, גם את אחיותיי. ואני, כשהפכתי להיות מורה, עשיתי באמת מה שאבא רצה. כשסיימתי את חורב, אולי בוא נגיד קודם משהו אחר, כשנכנסתי לחורב, הרי למדתי קודם בבית יעקב, כשנכנסתי לא למדו אנגלית ולא למדו מדעים, כשנכנסתי לחורב היה לי פער גדול בין מה לדרישות של כיתה ט' בחורב. ועבדתי על זה קשה, להשלים, וגם בית הספר אנחנו היינו 3 בנות מבית יעקב שהלכנו לחורב, וגם חורב נתנו לנו המון שיעורי עזר כדי שנשאר בנורמה,
זהו, כשגמרתי את חורב, לא היה זה דבר ששמו שירות לאומי, היה כן דבר ששמו צבא. ואבא לא רצה בשום אופן שאני הולך לצבא, ובאמת מחורב, מכיתה של 30 או 35 בנות, בת אחת הלכה לצבא. וכל השאר התפזרו לעשות כל מיני דברים, ואני הייתי בת 17 וחצי, כשסיימתי את כיתה י"ב, התקבלתי להיות מורה באבן שמואל. שירות לאומי. זה לא היה שירות לאומי. מה שהיה, היה מחסור גדול בארץ במורות, מורות וגננות. ובקיץ הזה, התקבלתי להיות מורה. בחורב, הסגן מנהל היה תלמיד של אבא שלי, מאיר רבי, זיכרונו לברכה, והוא קיבל אותי בזרועות פתוחות, ומשרד החינוך ארגן קיץ שלם של חודשיים או חודשיים וחצי, קורסים לאלה שמתעתדות להיות מורות. עכשיו, אחותי יהודית, עליה השלום, כבר הייתה מורה. היא גמרה את חורב שנה לפניי. ואני רציתי לעשות מה שהיא עושה, ואני רציתי לעשות מה שאבא רוצה, והאמת, רציתי לעשות מה שהוכשרתי לו מהמשחקים שלי מגיל צעיר כבר. והגעתי לאבן שמואל להיות מורה. הכיתה הראשונה שלי הייתה כיתה של 40 בנות, אני הייתי בת 17 וחצי. הכיתה הראשונה שלי הייתה כיתה של 40 בנות, של עולים חדשים שעלו לארץ ממרוקו, מארצות מרוקו, אולי מפרס, וזו הייתה עבודת פרך. היום אני מסתכלת על זה, על ילדה קטנה שרק גמרה תיכון ורק יצאה מהבית. מי שעזרה לי ביותר זאת אחותי הבכורה, נעמי, שכבר הייתה נשואה, והיא הייתה גם כבר מורה בירושלים. כל מוצאי שבת הייתי הולכת אליה עם מחברת, והייתה כותבת לי, הייתה מכתיבה לי, מה יהיה ביום ראשון בשיעור ראשון, מה יהיה בשיעור שני, מה יהיה בשיעור שלישי, מה אני כותבת על הלוח, מה אני מקריאה. היום זה נשמע. וכך הייתי באה ביום ראשון לבית ספר, חוזרת ביום שישי, לא הייתי חוזרת ב-12 כשהסתיימו הלימודים, הייתי חוזרת ממש לפני שבת, כי הייתי נשארת בכיתה, לקשט את הכיתה, לעטוף לילדים את המחברות, ולתכנן. שנה הייתי מורה באבן שמואל. אני רוצה רגע לחזור איתך אחורה, דווקא לאבא, אמרת שהוא היה בשדה יעקב, זאת אומרת, הוא הגיע שמתי, הוא היה חקלאי, הוא היה, זאת אומרת, מה... ההורים שלי התחתנו, הם התחתנו בירושלים, והם כמו שהיום, זוג צעיר שמתחתן, אין כסף, הולכים לגור גם עם טעמי ציונות וגם עם טעמים כלכליים, הולכים לגור הרחק איפה שמקבלים אותם, איפה שיש דירה. ההורים שלי הלכו קודם כל ליסוד המעלה. הם גרו ביסוד המעלה, אבא היה מורה. הוא הוכשר להיות מורה, הוא למד בסמינר מזרחי לפני שהוא התחתן. מרגע שהוא עלה לארץ. בחוץ לארץ, אולי מזה היה צריך להתחיל. כשהוא היה בן 7, אבא שלו היה כבר דיין בנירנברג. מכיוון שפה בארץ היה רעב ממש, לא היה כסף, והציעו לו לבוא לנירנברג ולהיות בבית כנסת ולהיות רב, הוא היה ממש דיין. ובגיל 7, סבתא, זאת סבתא מרים שדיברנו עליה, החליטו, אבא שלי החליט, היא החליטה, זה היה אחרי מלחמת העולם הראשונה, החליטו
סבתא מרים והילדים שלה, היו לה 5 ילדים גם, כן, 5 ילדים, יבואו לגרמניה. ואבא היה בגיל בן 7, והם הגיעו לגרמניה. אז כל בית ספר היסודי, אבא שלי למד בבית ספר גרמני. מאיפה הם עברו? הם עברו מירושלים. מירושלים לגרמניה. כן, וואו. כן, כן. בגלל שהוא כבר היה שנים קודם, לפחות 5 שנים קודם הוא היה שם, וסבתא הייתה עם הילדים פה. ובקיצור, אבא שלי למד בבית ספר יסודי בגרמניה, בית ספר, אתה יודע, עם תלבושת כזאת, יש את התמונות שלו, וכשהוא סיים, הגיע מליטא לנירנברג, הרב לפיאן, שהוא היה ראש ישיבה בליטא, והוא בא לאסוף כסף לישיבה. ומי שערכו אותו זה המשפחה הזאת, הרב הדיין של משפחת ברגמן, קראו להם ברגמן קודם. והוא, זה היה שבת, הוא היה שם, ומוצאי שבת הוא למד עם סבא, ואבא שלי ישב בצד, הוא היה ילד בן 14, ישב בצד ושמע את דברי התורה ומה שהם למדו, והרב לפיאן, שעיניו היו בראשו, ראה את הבחורצ'יק כזה בן ה-14, והוא קרא לו, והוא אמר לו, מחר בבוקר אני רוצה לבחון אותך על מה ששמעת פה. בקיצור, בחן אותו, והכל טוב ויפה, ואז הוא החליט לשכנע את ההורים של שלמה, אבא שלי, שהוא ייקח אותו איתו לליטא, לישיבה. בגיל 14 הוא עזב לליטא. סבתא הסכימה. אבא שלי קצת היסס, אבל היא אמרה שכדאי ושזאת הזדמנות. ואחר כך אבא שלי למד בישיבות ליטא 10 שנים. רק בגיל 24 הוא עלה לארץ. זה כבר היה טרום מלחמת העולם השנייה. 2 האחים הגדולים שלו כבר היו בארץ. המשפחה האחרת, האמא עם 2 ילדים אחרים, נשארו בנירנברג, ושני הבנים הגדולים, אברהם וירח, שכנעו שצריך לברוח וצריך לעלות ארצה. אבל כיוון שאבא שלי היה בליטא, איך הוא יעלה, מה הוא יעלה? בקיצור, הוא נסע להולנד, הוא התחבר לפועלי אגודת ישראל, שסידרו לו רישיון עלייה, אבל קודם הוא היה צריך שיהיה לו מקצוע. אז הוא למד חשמלאות ליד אמסטרדם, ואז הוא עלה לארץ. כשהוא עלה לארץ, החשמלאות לא עניינה אותו, הוא רצה לעסוק בהוראה, בחינוך, ואז הוא נכנס לסמינר המזרחי. ואז הוא הגיע לשדה יעקב אחר כך? אחר כך הוא התחתן. איך קראו לאמא? מטילדה. הוא התחתן, כמובן בשידוך של קרובי משפחה, והם יצאו ליסוד המעלה. ביסוד המעלה נולדו 2 אחיותיי הגדולות, והם היו שם 2, ומשם הם עברו לשדה יעקב. אבא בשדה יעקב היה המנהל של הבית ספר, היה מורה, ואפשר להגיד שהוא היה רב. והם חזרו... כמה זמן היו שם? כמה זמן הם היו שם? בואו נראה, הם עם אחיותיי חזרו כשהן היו בכיתה א' וב'. הם היו שם בדרך 5-6 שנים. הם גרו בצריף, והם ניסו לגדל ירקות ליד הבית, ועכברים, ואמא שלי סבלה. אבל אבא שלי לא, כי הוא היה מורה, כי הוא היה התעסק עם בית הספר וכל זה. אבל אבא שלו נפטר בירושלים, והם חזרו להיות עם אמא, עם סבתא מרים שלי. כשהם חזרו לירושלים, אבא קיבל מיד עבודה.
בבית ספר בעיר החדשה. הם גרו בעיר העתיקה. הוא קיבל בית ספר בעיר החדשה, והוא עבד שם עד נפילת העיר העתיקה. איזה בית ספר? בית ספר, שכחתי את שמו, אבל בבית ספר הזה זה נורא מצחיק, הוא היה צריך ללמד הכל כולל התעמלות. הוא לא רצה ללמד התעמלות, והייתה לו בדודה שהוא הביא אותה, שהיא תלמד במקומו, כאילו, זה היה משונה מצחיק. נחמה אבן חן. אבן חן, אתה יודע מי זה? יעקב אבן חן, שנפל פה בגוש עציון, וגם הלך לשבי. טוב, לא משנה. בכל אופן, איפה אנחנו? בוא תגידי כמה מילים על אמא, מטילדה. אמא שלי, לפני שהתחתנה, היא הייתה גם מורה בבית עולות בירושלים. בית עולות ספרדי, אני חושבת, זה היה בירושלים. כשהתחתנה, אבא שלי לא הסכים בשום אופן שהיא תמשיך לעבוד. הוא אמר שהאישה היא צריכה להיות אם הבית. ומאחר וכבר נולדו ילדים, הוא לא נתן לה לעבוד. אבל אמא שלי הייתה אישה מלומדת. היא הייתה קוראת איתנו תנ"ך בבית. היא הייתה קוראת איתנו היסטוריה, עושה איתנו שיעורי בית. היא תפרה לנו את כל הבגדים. היא הלכה לקורס תפירה, היא תפרה לנו את כל הבגדים, וכל עוד אבא שלי היה בחיים, היא הייתה בעצם מספר 2, אפשר להגיד. אבל אחרי שאבא נפטר, היא הפכה להיות מספר 1 בצורה יוצאת מן הכלל. כי היא נתנה לו את הכבוד של לימוד התורה, את הכבוד של החינוך. וכן. תספר לנו בבקשה על הערכים בבית שגדלת בהם. האם זה היה בית ציוני? כן, הבית היה בית ציוני ממש, ממש ממש. אף על פי שאנחנו למדנו בבית יעקב, אחי, שהיה בן יחיד, אבא שלח אותו לחדר, וזה זה היה מין פרדוקס כזה. מצד אחד, הוא שלח את אחי לחדר, אחי לא למד בבית ספר, לא למד לימודי ליבה, כמו שאומרים היום, לעומתנו שאנחנו למדנו בבית וגן, ואחר כך המשכנו בחורב, והפכנו להיות מורות, כן? כל יום העצמאות, אבא תלה דגל בחוץ, וחוץ מזה, ברבות הימים הוא לימד בסמינר מזרחי. באותו סמינר שהוא למד, הוא לימד בסמינר מזרחי, אז זאת הייתה האוכלוסייה שבעצם היינו בתוכה. אחרי, או במקביל, לא, אחרי שהוא הפסיק בסמינר מזרחי, נפתחה המכללה בירושלים, ואבא שלי לימד במכללה בירושלים, שגם מוסד ציוני לחלוטין. האם חגגנו את יום העצמאות נגיד, במסיבות, במנגל? לא היה כזה דבר באותם ימים. אבל אני זוכרת שהיינו למשל, היינו הולכים איתו לטיולים בפורים, הרי יש יומיים פורים, כן? אז בפורים היינו יוצאים לטיולים, לשדות, לכתוב כלניות, מה שאז לא היה את חוק הגנת כן, ואני זוכרת שהיינו נוסעים בארץ לטיולים איתם, בלי מכונית. אוקיי, נעבור הלאה בעצם החתונה שלך, ואחר כך ההגעה לגוש עציון. בשנים שלמדתי בחורב, הייתי בעזרא. אבא לא כל כך אהב את זה, אבל זאת המציאות שהייתה. ואחר כך, הכרתי את שייקה בעלי,
למד בקריית נוער במרום ציון, ואני גרתי בבית וגן. יש לנו, בת דודתי הייתה נשואה לדוד שלו. הוא בטח יספר את זה. והכרנו, והוא הלך עוד לפני כן, הרי הייתי שנה באבן שמואל, מורה. אחרי השנה באבן שמואל עברתי לעבוד בכפר פינס. הייתי מדריכה ליד האולפנה המפורסמת של כפר פינס, של קבוצה שבאה לארץ מאיראן, מפרס. אני הייתי מדריכה שלהם, הייתי כמעט בגיל של בנות י"ב. כשאני בעצם כבר הייתי אחרי שנת עבודה, שנת הוראה באבן שמואל. שייקה באותו זמן התגייס לצבא, הוא היה בכרם די יבנה, בהסדר הראשון שהיה בארץ, והוא היה במחנה 80. ואז היינו קרובים. ואחרי השנה הזאת עברתי לירושלים, אבל לא חזרתי הביתה. הייתי מדריכה איך קוראים לזה? למכון גולד. הייתי מדריכה במכון גולד, גם של קבוצה שבאה מאיראן מפרס. להן הוכשרו במכון גולד להיות מורות לגולה. ואני הייתי מדריכה שלהם, ובאותה שנה כבר למדתי באוניברסיטה, למדתי לשון וגיאוגרפיה. זהו. אחרי השנה הזאת, החלטנו כבר להתחתן, וחשבנו בהתחלה לגור בכרם די יבנה. ושייקה מצא לי עבודה ברחובות. הייתי מורה ברחובות, בלימודי המשך. זו הייתה השנה של מלחמת ששת הימים. אנחנו התחתנו 3 חודשים לפני כ"ז אייר, בחודש אדר. ושייקה היה בכולל באבן שמואל. ואני הייתי מורה, לא, סליחה, אני כבר התבלבלתי. קודם, בשנה הראשונה הזאת, אני הייתי מורה ברחובות, ושייקה היה בישיבת כרם די יבנה. גרנו, אבל באבן שמואל. בשנה אחרי זה, אני חזרתי לאותו בית ספר, שהייתי שנה אחת מורה, חזרתי לאותו בית ספר, הם קיבלו אותי בשמחה, מאיר רבי עדיין היה סגן, והפכתי להיות מורה, התחילו חטיבות הביניים בארץ, ואני הפכתי להיות מורה של כיתות ז'-ח', כשהיה ההנהלה התנתה איתי תנאי, שאני חייבת ללמוד באוניברסיטה. כיוון שכבר התחלתי, כבר היו לי ילדים קטנים, זה לא היה שייך לנסוע לירושלים, היה סניף של האוניברסיטה העברית בבאר שבע. ואני עם עוד חברה נסענו לבאר שבע והמשכתי את הלימודים, וזהו. היינו שם, 5 שנים גרנו באבן שמואל, עברנו מדירה קטנה לדירה יותר גדולה, כשהבן שלנו הגיע לגיל 5, חשבנו שבית הספר באבן שמואל לא יתאים לילדים הסנובים של המורים. ואז, זהו, ואז באנו לפה. אוקיי. איפה שמעתם על אלון שמואל? אוקיי. בדיוק שמענו באבן שמואל. הלוא אבן שמואל הייתה תחת חסותו של מושקה. ומושקה הוא זה שחידש פה את ההתיישבות. אז שמענו את זה ממנו. אולי, אני חושבת שזה גם הייתה איזה פרסומת באיזה עיתון. ואז החלטנו להירשם. נרשמנו בסוכנות אצל מרים מאייר, עליה שלום, שהיא הייתה גר פה. והתקבלנו. אבל בואו נראה, ממלחמת 6 הימים עד שבאנו לפה, אנחנו באנו לפה בשנת 72. עברו 5 שנים. אז קודם 2 עד שבכלל כפר עציון, ילדי כפר עציון חזרו, וזה לקח שנה. ואחר כך הישיבה,
שמושקה עם הרב עמיטל התחילו את הישיבה, זה לקח עוד שנה, וגרו בכפר עציון, ואז התחילה פה הבנייה. וגם עדיין לא... אני זוכרת, ממש זוכרת את זה, בתמונה שאני פותחת את העיניים ואני רואה אותה, שלקחנו את ההורים שלי, היה לנו אוטו כבר, לקחנו את ההורים שלי לגבעה, איפה שתיבנה, איפה שיבנו את הבתים של אלון שבות. ועמדנו שם, ואבא שלי יצא מהכלים מרוב שמחה, שכן, הוא ממליץ, הייתה לנו דירה בירושלים מאז שניסינו, אבל יכולנו ללכת לגור בירושלים. לא, אבא שלי פשוט יצא מהכלים שנבוא לגור פה. לעומת משפחת שפירא, הורי שפירא, שפחדו פחד מוות, מהערבים, מהכל, אבא שלי לא פחד. כי הוא כבר היה לו את הדבר הזה, ובאמת במשך כל השנים ההורים שלי היו באים לכאן המון. וזהו, ואז באנו לפה. ההחלטה שלכם לעבור, זה משהו שהעסיק אתכם, פגשתם אנשים, הכרתם? אנחנו בעצם באנו מאבן שמואל 4 משפחות לפה, אבל לא ביחד. כל אחד עשה את ההחלטה שלו לבד. אנחנו באנו... מי המשפחות? ולק אחרונים שבאו. דואק, מרים דואק עליה שלום, שהם באו ממש איתנו, ושלומית כץ, שהם באו בסוף, אני לא יודעת איך זה קרה, אבל להם זה היה מאוד קל לבוא, כי מושקה. בכל אופן, אנחנו, כן, באנו לפה 5 שנים, 5 שנים היינו באבן שמואל, ואחר כך באנו לכאן, נפתח בית הספר, זה היה בתשל"ב, בקיץ תשל"ב, ואני הפכתי להיות המורה המנהלת פה. אתה רוצה שאני אספר על כל לעבור לקטע הזה? אוקיי. הגענו לכאן, קיבלנו דירה יפה, בבתים הדו-קומתיים, בקומה שנייה, ממול. איך זה היה? כן. בוא נגיד, בית הספר נפתח ביום שישי, כ"ב אלול, תשל"ב. ביום רביעי, לפני כן, אני כבר שובצתי לעבודה בבית ספר בסריגים. ולי היה אוטו, לא הייתה בעיה של נסיעה, אני ומרים דואק. ומרים בנתה על זה שהיא נוסעת איתי לבית הספר, שתינו קיבלנו כיתות, היינו ביום רביעי באספת מורים, והכל טוב ויפה. ביום רביעי בערב דופקת על הדלת שלי בבית, גברת לאה סמואל, שהיא הייתה פה בוועדת חינוך. והיא באה והיא אומרת לי, רותי, קיבלתי היום מסר ממשרד החינוך, שפותחים פה בית ספר, ושאת מורה פה. אמרתי לה, איך זה יכול להיות? הלוא אני כבר התחייבתי לשם, הכל הם יסדרו. היו מסכנים שם בסריגים. פתאום נעלמו להם 2 מורות. עכשיו מרים לא נסעה, כי לא היה לה איך לנסוע לשם. וזהו, ואני הפכתי להיות פה מורה של כיתה ב'. זה היה יום שישי הראשון. הייתה לי תינוקת בת שנה. בעלי כבר עבד בבית ספר במבשרת. מה אני עושה עם הילדים? זה היה נורא ראשוני. נסעתי באותו יום שישי בבוקר עם התינוקת להורים שלי בבית וגן, השארתי אותה שם, חזרתי, פתחתי את בית ספר, 2 הילדים, היו לי 3 ילדים, 2 הילדים האחרים כבר היו בגן, היה גן וגנון. וזהו,
ונפתחו 2 כיתות. כיתה א', המורה הייתה שלומית כץ, כיתה ב', אני הייתי המורה. כי באותו בניין, לא באותו בניין שגרנו, בבניין אחר, נתנו כניסה שלמה למושג הזה ששמו חינוך. בקומה אחת, למטה, הכי למטה היה מחסן, משרד החינוך שלח ציוד, שולחנות וכיסאות לבית ספר לדעתי של 10 כיתות. הכסנו את זה שם, הם לא יודעת מה הם חשבו. בקומה הראשונה היה גן, הגננת הייתה מרים ברנדווין, ובקומה השנייה היה בית ספר. שלומית הייתה עם כיתה א' של 7 ילדים בסלון, אני הייתי עם 6 ילדים, מורה של כיתה ב' עם 6 ילדים. ביום ראשון חשבנו, גם אנחנו האמת חשבנו בינינו לבין עצמנו, אבל קיבלנו את זה מהוועדת חינוך, ששלומית תלמד 2 מצורפות את 2 הכיתות, קבלת שבת והתעמלות, ואני בשעתיים האלה אהיה המנהלת של הבית ספר. אני בשעתיים האלה הייתי כל שבוע, 2 בשבוע, הולכת לאפרים הורוביץ, שהוא היה מזכיר של אלון שבות, להגיד לו מה צריך. צריך לוח, צריך זה, צריך פה, צריך מחברות, צריך... הייתי משגעת אותו לגמרי, והוא מאוד תמך ומאוד עזר, והוועדת חינוך הזאת של לאה סמואל וגם הרב פרל, שכבר היה, הוא היה פה בישיבה נדמה לי שהוא עבד. זהו, זו השנה שלמה לימדנו פה. בשנה הזאת את זוכרת את 6 תלמידים היו לך? לי בכיתה ב' היו 6 תלמידים. מי היו תלמידים אז? אני זוכרת אותם. ליאת ינאי, מנדל, איילה מנדל, שהם באו מארצות הברית לכאן. היום איילה מנדל היא רופאה. היא הייתה, זהו, היא תמיד הייתה לובשת בגדים שתמיד הייתי מסתכלת מאיפה יש לה את הבגדים האלה, זה הכל שהם באו מארצות הברית. שמי רגנסבורגר, צביקה, לא צביקה, איציק יוליס, אז כמה מניתי כבר? ואלכס פרל. הם היו 3 בנים ו3 בנות. ליאת ינאי, כן, אמרתי את הבנות, הם היו, כן, 6 ילדים, וההורים מאוד מאוד שמחו שפתחו פה את בית הספר, כי הילדים היותר גדולים נסעו לירושלים ללמוד, וזה היה מאוד קשה. השנה הזאת הייתה מאוד מעניינת. היא הייתה מאוד מעניינת. ילד אחד שלי, הבן הבכור אמוץ, שגר היום בנווה דניאל, הוא היה בגן, הוא היה בן 5, הוא היה בגן, הבן השני שלי היה בגנון, והתינוקת מצאתי לה מטפלת, שכנה שגרה מתחתיי, שעלו מהולנד. זהו, אנחנו עשינו כל מה שצריך, לימדנו לפי תוכנית של משרד החינוך. כן, באותה שנה ירד שלג. זה היה השלג הראשון מאז שאני עזבתי את ירושלים, שהכרתי. בירושלים אני זכרתי קצת שלג. ירד שלג, היה מאוד קר, לא היו לנו מגפיים, לא ידענו בכלל מה זה מגפיים. שמנו ניילונים על הנעליים, וככה הלכנו. אמנם זה לא היה רחוק, הבית ספר לא היה רחוק מהבית שלי. הייתי קמה ב6, הייתי דבר ראשון רצה לבית ספר, הייתי מדליקה את התנור, היה תנור פרידמן כזה, הייתי מדליקה את התנור, הייתי חוזרת הביתה, מארגנת את הילדים שלי ורצה לבית ספר. שייקה עזר לנו מאוד, כי הוא חצי שנה היה מנהל בבית ספר במבשרת, ואחר כך עבר לעבוד בעיריית ירושלים, הוא היה אחראי על חינוך, משהו שם, הוא הביא לנו מכונת שכפול, היה בא לשכפל לנו את הדפים, ולדאוג לכל מחסורנו. השלג הזה היה אירוע דרמטי פה באלון שבות, מכיוון שהדרכים לירושלים, לשפלה, היו חסומות, ההורים שעבדו מחוץ למקום לא יכלו לנסוע לעבודה.
אז הם כולם באו לראות מה שתי המורות עושות, שהן רק הולכות ברגל, והילדים רק הולכים ברגל. מה שתי המורות האלה עושות ביום השלג. והייתה חגיגה שלמה, כל ההורים וכל הילדים וזהו. אז זה היה חורף מאוד קשה. באמת, היה מאוד מאוד קר. בהפסקות לא יכולנו אפילו להוציא את הילדים החוצה למטה. זהו. איפה ילדי כפר עציון עמדו? עוד לא. הם עוד לא. הילדי כפר עציון הגדולים, כשבית הספר נפתח, היו בגיל 5. אפילו פחות. כי לאמוץ אחר כך היה ילד אלטמן, כן, אולי הם היו בני 5. לא, עוד לא היה דבר כזה. והיה ועד הורים. בוועד ההורים היה יוליס, שמעון יוליס, זיכרונו לברכה, שהבן שלו למד בכיתה שלי, והבן השני למד בכיתה א'. לקראת סוף השנה, כן, בסביבות פסח הוא בא אליי, והוא אמר לי, תשמעי רותי, אני הייתי מבחינתו ילדה קטנה, לא מבינה כלום. הוא בא אליי והוא אמר לי, תשמעי רותי, זה בית ספר, צריך לעשות לילדים טיול שנתי. את חשבת על זה? כמובן שלא העזתי להגיד שלא חשבתי ולא חלמתי על זה, אבל אני הייתה מנהלת. אמרתי לו, מה אתה מציע לעשות? הוא אמר, צריך לעשות טיול שנתי ואני אעזור לך. במה תעזור לי? בלסקור סוואנה כזאת, בשביל 13 ילדים, 2 מורות ואני. כלומר, הוא בא לשמור עלינו, כן? לאן ניסע? מה נעשה? אני צריכה לתכנן את הטיול. עכשיו, שלומית ילדה לפני פסח, ובאה ממלאת מקום, רבקה סרן. רבקה סרן היום גרה באפרת, והיא הייתה מורה, והיא לא עבדה, והיא שמחה מאוד לקבל עבודה, והיא הייתה ממלאת מקום, ואז אני שואלת את רבקה, מה נעשה? אז היא אומרת, מה הבעיה? אני מרחובות, אנחנו ניקח את הילדים לרחובות טיול. למה? בסדר, אבל זה לימודי, זה חינוכי, אנחנו צריכים... היא אומרת, כן. מה נעשה? עברית לי הרעיון, נלמד אותם את נושא הפרדס, ואז אנחנו ניסע לרחובות, נראה את הפרדסים וכו'. וכן היה. אחרי פסח, עשינו את הטיול השנתי, נסענו לפרדסים ברחובות, טיילנו עם הילדים בפרדסים ברחובות, הלכנו לבית חרושת יפאורה של מיץ, נכנסנו לשם, ראינו את המכונות ואיך הם עושים מיץ, הם נתנו לכל ילד כוס מיץ, ממש, היה כיף, ונשאר לנו עוד זמן. אז אני אמרתי, בואו נלך לאיזה גן ציבורי. אוקיי. רבקה אז הכירה את המקום, לקחה אותנו לאיזה פארק, לאיזה גן ציבורי, זה היה כיף. הילדים לא ראו פה, לא היה פה, באלון שבות, בגוש עציון, בכלל בכל האזור, לא היה שום גן שעשועים, מאוד נהנו, היה קשה מאוד לנתק אותם מהנדנדות, וזה היה אחלה של טיול, כי היה פה גם פן חינוכי וגם פן כיפי, ואחר כך ילדים כתבו מה עשינו, מה ראינו בטיול, והם זכרו בדיוק את כל מה שעשינו. וכך נסתיימה לה השנה הראשונה. בשנה הזאת, עוד דבר שהוספנו, בכלל שלא דיברתי עליו, רצינו, משרד החינוך נתן רק שעות מ-8 עד 12. ההורים שיצאו לעבוד בירושלים או בכל המקומות, לא חזרו עוד הביתה, והיה צריך להאריך את יום הלימודים. ואיך נאריך את יום הלימודים? אני חשבתי שנלמד לימוד קודש, משנה. ואני רציתי שזה יהיה בין 12 ל-1, ואז יתחילו ב-8, יגמרו ב-1. אוקיי, מי ילמד? עמוס ספראי היה השרת, והוא היה תלמיד ישיבת הר עציון, ואני חשבתי, תלמיד ישיבת הר עציון, למה שהוא יהיה רק שרת? שהוא יהיה גם מורה. והלכתי לישיבה, נפגשתי עם הרב עמיטל, וביקשתי ממנו שייתן לי 2 בחורים, שאחד יהיה מורה למשנה של כיתה א',
והשני יהיה מורה למשנה של כיתה ב'. הוויכוח גדול היה עם הרב עמיטל, בין 12 ל-1 לא יקום ולא יהיה. זאת ישיבה, הבחורים צריכים ללמוד, אבל אני מוכן, הוא אמר לי, ואני ממש זוכרת את זה, בבוקר, תעשי את זה ב7:30, מ7:30 עד 8, תקחי את זה עד 8:15, הוא אמר, והבחורים האלה יעשו את זה על חשבון ארוחת הבוקר שלהם, ועל חשבון התפילה יתפללו מניין ראשון, וזהו. טוב, וזה מה שעשיתי, וההורים גם הסכימו לזה, ועדת חינוך הסכימה לזה, ועשינו שיעור משנה בבוקר. השיעור משנה הזה המשיך למעלה מ-20 שנה בבית הספר, אחר כך ויותר עד שגמרו איתו. כי הילדים המפונקים של הדור שלנו יקומו מוקדם, ילכו מוקדם, זה הם כבר כנראה לא רצו. וזה היה מצוין, כי הורים יצאו מוקדם בבוקר לעבודה, וזה היה להם טוב. זהו, השנה הזאת הסתיימה, הוספנו בשנה גם שיעור או חוג מלאכה, שנתנה את השיעור החוג הזה אושרה רגנסבורגר, שזה לא היה בבית ספר, זה היה באיזשהו מקלט, וזה גם כאילו תרם להוסיף את יום הלימודים, לאחר קצת, שלא יגמרו ב-12. זה בעצם מה שהיה בשנה הזאת. רותי, תגידי לי, יש רגע שאת אומרת לעצמך, וואו, אני מקימה בית ספר, זה בית ספר, את חושבת קדימה, מה יהיה פה, זה התחלה או ש... כל השנה הראשונה הזאת, תרתרו כאן שבונים בית ספר. הבית הספר שליד העץ, בנו אותו, ובעצם זה היה רק טרום בית ספר, ובית הספר יעבור לשם. שאני גם אעבור לשם, שאני גם אהיה מנהלת שם, מבחינתי זה היה ברור. זה היה בטוח. שזה יהיה לי באופן אישי יותר קשה, כן, זה יהיה יותר קשה, אבל זה מה שיהיה, וזה תראה, גם העובדה שאנחנו באנו לכאן, בכלל, לאלון שבות מאבן שמואל, זה היה פנצית, אפשר להגיד היום שזה היה פן ציוני. אנחנו רצינו ללכת למקום החדש הזה שמקימים עכשיו אחרי מלחמת ששת הימים. אף על פי שלא היה לנו פה קשר לכפר עציון שלשעבר, לא. רצינו, זה היה פן ציוני, ולכן זה היה לי ברור שאני ממשיכה שם. אלא אם לא ירצו אותי. אבל אני הרגשתי בסביבתי הקרובה אהדה מאוד גדולה למה שאנחנו עושים. ואז... לפני, כשאתם מגיעים בפעם הראשונה, אז באת לבקר פה פעם ראשונה? באת לראות? קודם כל, מיד אחרי מלחמת ששת הימים, נסענו עם זוג חברים לראות את האזור הזה. רצינו לנסוע לחברון בכלל. פה לא היה כלום. נסענו בטרמפ אולי או ברכב, אני לא יודעת, עד מחסום שחיילים לא נתנו עוד לעבור, ואמרו לנו, חבר'ה, תחזרו, תבואו עוד כמה חודשים כשכבר ייפתח כאן. זה היה הביקור הראשון שלנו באזור, ואז כשחזרנו מחברון בצד שמאל, הצבענו על איפה שהיה פעם גוש עציון. לא, אלון שבות עוד לא הייתה. ואחר כך באתי לפה אחרי שנרשמנו, באנו לפה אחרי שנרשמנו לאלון שבות, באנו לפה עם ההורים שלי, כי אני הייתי צריכה, כל דבר שעשיתי הייתי צריכה גושפנקה של אבא שלי. לא יכולתי לעשות צעד אחד קדימה בלי הגושפנקה של אבא שלי, גם כשהייתי מורה כבר ברבות הזמן, וגם שעזבתי את בית הספר ואני הייתי מורה במכללת אפרתה. תמיד אבא שלי היה בתמונה, היה נותן לי הוראות, היה אומר לי, רותי, 3 דברים, ואני לא יודעת אם זה מתאים עכשיו לפה, אבל אני אגיד את זה כבר. הייתי באה הביתה אל ההורים, והייתי יושבת עם אבא שלי, הוא היה שואל, מה את מלמדת עכשיו, מה את עושה, איך הפרשה הזאת, את מלמדת גם תורה, זה היה בבית ספר יסודי. ואחר כך בפרטה הוא תמיד היה אומר לי, 3 דברים אני מבקש ממך
תשמרי עליהם מכל משמר. הדבר האחד, אל תעליבי בשום פנים ואופן ילדים. הם יפריעו לך, כי הם ילדים, הם שובבים. אל תעליבי ילד בשום פנים ואופן, ותזכרי את זה. והדבר השני, ילד יקשקש לך בזמן השיעור שאת מדברת, זה יעצבן אותך. בשום אופן אל תקחי חפצים של הילדים. ההורים קנו להם את זה, הם קיבלו את זה מתנה, זה שלהם. אסור לך לקחת את זה. והדבר השלישי, הוא אמר, אל תגזלי לילדים זמן הפסקה. תסיימי את המשפט, ואם את רואה שאת רוצה להגיד עוד 2-3 מילים, אל תגידי אותם. צלצלו, תוציא אותם להפסקה. הם צריכים את הזמן הזה, וגם את בעצם צריכה זמן לנוח. ואחר כך כשלימדתי מורות, סטודנטיות במכללת אפרתה, הוא תמיד היה אומר לי, את 3 הנקודות האלה תכניסי להם לראש. קודם כל, תבחני את. אל תקחי להם את ההפסקה. ואני לא הייתי לוקחת. ולבת שלי, שהיא היום מרצה בהרצוג, אני גם תמיד אמרתי לה, תדעי לך, זה מה שסבא שלמה אמר, לא לגזול לסטודנטיות את ההפסקה. זהו. אחר כך הסתיימה השנה הראשונה, עברנו לבית הספר שליד האלון. הבית ספר שם נמוך, כי הרעיון היה ששום מבנה לא יסתיר את האלון, מכל כיוון, כי זה סמל של הגוש, והיה בהתחלה מבנה אחד, שהיום הוא בצד שמאל, של 5 כיתות. ואז כבר היו לנו 3 כיתות, א', ב' וג'. כיתה ג' נכנסה לעבוד גברת בילה שפר. היא הייתה מורה של כיתה ג', היא הייתה הרבה יותר מבוגרת ממני, ובעצם היא חשבה שהיא צריכה להיות המנהלת. אז לעבוד במקום שהמורה החדשה הייתה יותר מבוגרת ממני, שהיא בעצם ראתה בי מתחרה, אבל אני לא יצרתי את התחרות הזאת, זה משרד החינוך יצר את זה. והיא באמת עבדה שנה, היא הייתה מורה של כיתה ג' והיא אחר כך עזבה. אולי הייתה גם של כיתה ד', אני לא זוכרת. ואז היה הסיפור של כניסת ילדי כפר עציון. וזה היה בהתחלה נראה מסובך ביותר. מדוע? קודם כל קיבוצניקים, אני לא הכרתי. לא ידעתי מה זה קיבוץ, לא הכרתי קיבוצניקים, אבל זה לא בעיה ללמוד. למדתי שיש להם בבוקר, הם קמים בבוקר בבית, הם לא אוכלים בבית, הם הולכים לבית ילדים, בבית ילדים יש להם ארוחת בוקר, ומסדרים להם את הילקוטים וכל זה, ולמדתי את זה מהר מאוד, והם לא הסכימו שנתחיל את בית ספר בשעה 7:30. למה? אז מה יהיה עם הבית ילדים? הם יוותרו על הבית ילדים הקדוש קדוש? ואז אני הצעתי להם שהילדים יבואו לבית ילדים, למה אתם צריכות לבדוק להם את הילקוטים? איפה ההורים שלהם? למה אמא לא תסדר את הילקוט? זה עבר בשקט, מה יהיה עם ארוחת בוקר? אז הצענו, וזה היה על זה דיונים, גם להם הייתה ועדת חינוך, גם לנו הייתה ועדת חינוך, הם הצענו שהם יביאו בארגז את הארוחת בוקר, ואנחנו נקדים את הארוחת 10 שלנו ל9, ואז הם יאכלו, ואני זוכרת, הם היו מביאים סנדוויצ'ים מסודרים, מקופלים, ותמיד היה יותר. והילדים היו נותנים אוכל גם לילדים האחרים, וזה עבר חלק. ואז התחילו שיעור משנה, שיעור, היה תערוכת בוקר, עשינו את זה תערוכת 10 בדרך כלל, וכן, והם חזרו הביתה באוטובוס לבית ילדים. זה הקדוש קדוש של הקיבוץ. והשתלבו יפה. בשלב הזה יש מורים חדשים, יש... קודם כל היה לנו עמוס,
ויגאל לומינר, שהמשיכו להיות המורי משנה בבוקר, והייתה עוד כיתה, זה היה צריך עוד מורה, אז היה עוד בחור מהישיבה. היינו, כן, היינו בהתחלה, רבקה סרן שמרה על מקומה, שלומית חזרה מחופשת לידה, אז היינו 3 מורות, ובלה שפר, הייתה לנו מזכירה, גברת ברכה שביב, היה שרת, זה טוב שאני מזכירה את האנשים או לא? היה שרת גדליה גינצבורג, שהוא לא היה שרת רגיל, הוא היה שרת, מחנך, לא רק את הילדים, גם את המורות. כי הוא היה יותר מבוגר מאיתנו, והוא היה לו את הדבר הזה שכל ילד שיעזוב את הכיתה ולך הביתה, ירים את הכיסא על השולחן. ואם בכיתה שהיו כבר 13-14 ילדים, כיסא אחד היה למטה, הוא לא היה מנקה את הכיתה. כאילו הניש את הילדים, הניש אותי, הניש, אני לא יודעת את מי. זהו, ואני הייתי 3 שנים, וכן, זה היה הצוות. אני הייתי 3 שנים מנהלת, ואז ילדתי את בני מספר 4, ובשנה הזאת, כשאני יצאתי, עמוס כבר לימד קצת יותר בבית ספר, והביאו השנה אחרי זה מורה מירושלים, לדרר, עליו השלום. הבן שלו גר פה באלון שבות. הוא היה 0.5 שנה מנהל, ואחרי 0.5 שנה הוא שוחרר מניהול בית הספר, מכל מיני סיבות. הייתה כבר מפקחת. הייתה לנו מפקחת, חסידה כהן הייתה מפקחת, גם כן, עליה השלום, ו0.5 שנה, הוא היה 0.5 שנה מנהל, ו0.5 שנה אחרי זה, עמוס ואני המשכנו את בית ספר, ושנה אחרי זה הביאו את המנהל המיתולוגי שייקה. זה, הוא זה. אוקיי. תראי, בבית ספר עצמו, זאת אומרת, יש דברים שנקבעו אז והמשיכו עד היום, חוץ מהסיפור של המשנה? כן. אני לא יודעת. אני לא יודעת. אני אחר כך ברבות הזמן, כששייקה כבר היה מנהל, אני בעצם הייתי מורה של כל הכיתות, ואחר כך הייתי מורה למתמטיקה של כיתות ז'-ח', היו הקבצות, הילדים שלנו למדו בבית הספר, בדיוק באחרונה, אני לא יודעת איך התגלגלנו לזה, אבל דיברנו על התוכנית שהייתה פעם, אני לא יודעת אם אתה מכיר, הייתה תוכנית שקשר משפחתי. הייתה בטלוויזיה עם הפסיכולוג, היה פסיכולוג מאוד מפורסם, הוא נפטר כבר, שאנחנו היינו בתוכנית בתור ילדים שלומדים בבית ספר, שאימא שלהם מורה ואבא שלהם מנהל. יש לי את זה בדיסקים, אני עכשיו העתקתי את זה, וחלק מהילדים שלי ראו את זה. זה הבן שלנו, שהיה אז בכיתה ו', התקשר לטלוויזיה ביוזמתו. זו הייתה תוכנית שראיינו כל שבוע, כל מיני משפחות. משפחות עם ילד בסיכון, משפחות עם ילד עם למידת בית, חינוך ביתי, כל מיני. התקשר לטלוויזיה ואמר שהוא רוצה להופיע בתוכנית, כי יש לו בעיה. והבעיה שלו, שאמא שלו מורה ואבא שלו מנהל. וזה היה בסביבות ט"ו בשבט, הזמינו אותנו בט"ו בשבט לטלוויזיה. זה משהו מאוד מעניין בפני עצמו. כאן כל היישוב ראה את התוכנית, זה שודר 3 פעמים. התוכנית הזאת שלא כמו תוכניות אחרות. מצחיק. אני לא עניתי כל כך על השאלה אם יש דברים שנשארו. תראה, למשרד החינוך יש תוכנית. צריך ללמד בכיתה ב' את חומש בראשית, בכיתה ג' את זה וזה. אני חושבת שזה תשאל את שייקה, מה נשאר. הוא יוכל יותר להגיד. ואת מבחינתך זו עזבת, לא רצית להמשיך בניהול? לא.
לא, היו לי ילדים קטנים, זה היה מאוד קשה, ואמרתי, אם אני רוצה להיות מנהלת, אז אני אהיה עוד 5 שנים, כשהילדים שלי קצת יגדלו. ואז פתאום הביאו את שייקה להיות מנהל. אז זה כבר לא היה רלוונטי שאני אהיה מנהלת. הוא בא, היה לו כבר ניסיון בניהול, הוא יספר לך, הוא היה כבר קודם מנהל, ואחר כך הוא כבר היה לו ניסיון. המועצה רצתה אותו. מי שמאוד מאוד עזר לנו בשנים האלה שאני הייתי, וגם אחר כך, משה פרייזלר היה בחינוך, משהו במועצה, שילו גל מאוד עזר לבית הספר, מאוד. והיה איש נעים הליכות, והיה נעים לדבר איתו, והוא עשה המון. כן. את זוכרת מפגש שלך עם שילו בנושא בית ספר? זאת אומרת, לא. כבר היה אז? אני לא זוכרת, לא. בשנים שאני הייתי, אני חושבת שמשה פרייזלר כבר היה. גם, אולי הייתי נפגשת איתו, אולי עם שילו, אני לא זוכרת. אני הייתי מורה בבית ספר 20 שנה יותר. אני נשארתי בבית הספר עוד 3 שנים אחרי ששייקה עזב. שייקה כל שנה הציעו לו פיקוח, פיקוח פה, פיקוח שם, פיקוח, והוא לא רצה. אבל בסוף הוא עשה גם פיקוח, והוא עזב. במהלך השנים האלה אנחנו יצאנו גם לשליחות. היינו בשליחות בבלגיה, בבריסל. וגם הוא היה שם, היה אחראי על ניהול, ואני הייתי מורה שם. הילדים שלנו למדו באותו בית ספר, ועברנו שם תאונת דרכים. היה לנו סיפור שלם בשנה הזאת, וחזרנו אחרי שנה לארץ. בגלל העניין הרפואי הזה, כן? וזהו, ואחר כך אני עזבתי, לא, כששייקה עזב, אני כבר נכנסתי לעבוד באפרתה. אני 3 שנים עבדתי גם באפרתה וגם בבית הספר, לא היה לי אומץ לעזוב את בית ספר. פנינה פרידמן הייתה המנהלת, היא הייתה קודם סגנית של שייקה, והיא הייתה מנהלת, ואני לא, לקח לי זמן, ועזבתי את בית הספר, ונשארתי במכללת אפרתה 15 שנה. הכשרתי סטודנטיות, חלקן באו לעבוד מורות, אני לימדתי יישומי מחשב בהוראה, בכלל הנושא של מחשבים היה מאוד ראשוני, הבית ספר שלנו היה ראשון שהתחיל עם מחשבים, ואני הייתי אחראית על המחשבים בבית הספר, ואחר כך הייתי אחראית על המחשבים בכל מכללת אפרתה. כן. לא. כן. הייתה עבודה כיפית. בבקשה, תספרי לנו על היישוב עצמו, על אלון שבות, מי מגיע, אני מדבר איתך על השנה, 2 הראשונות, שאת מגיעה, מה את חובה, מה את מרגישה? כשאני באתי לפה, הכרתי את אלה שבאו איתנו מאבן שמואל, ממש. הכרתי עוד משפחה שבאה מירושלים מבית וגן. מי? שוש פורת, שהיא הייתה מזכירה בישיבה. והיא ממש, כן, הכרתי אותה. והכרנו אנשים חדשים לגמרי ממקומות שונים. חוץ מזה, הייתה פה קבוצה של כאלה, או שלמדו בישיבה, או שלימדו בישיבה. והם היו פה לפנינו. חלק מאיתנו הם היו. מה עוד? כשבית הספר עבר למקומו החדש, התחילו חברותות. היו לילדים שלנו חברותות עם תלמידי ישיבה. שזה היה מאוד טוב. למשל, את הילדים שלי לבר מצווה, לימדו בחורים שלמדו בישיבה, וגם היו חברותות, וגם לתפילה הם הלכו לפעמים לישיבה, וסתם הפכו להיות חברים שלנו.
אני שואל אם יש, בסופו של דבר את אלון שבות הקימו כאילו, הישיבה הקימה נכון. את היישוב, וגם הצטרפו אנשים נוספים. זאת אומרת, השאלה היו הבדלים, היו הבדלי גישות. בסופו של דבר זה ועדה, זה ועדת חינוך, זה אספות. לא, לא היו הבדלים. לא חושבת, אני לא זוכרת, אני לא חושבת מי היה בוועדת חינוך, דווקא לא מי שהיה בישיבה. לרב פרל, כן, היה בוודאי נגיעה מאוד גדולה לכל משפחה פה, וגם לכל החלטה שהייתה פה, אבל זהו, זה מה שאני חושבת, לא יותר. התפקיד של רב זה דבר שכשאתם הגעתם כבר היה רב? לא, לא חושבת, לא יודעת. זה משהו שמחליטים עליו, יש אספה, את זוכרת משהו? כן, בטח. בחירתו, רגע בוא, את זה אתה, ישי, כדאי יותר טוב לספר לך. כן, הייתה אספה לבחירת רב. היו שני מועמדים, הרב שביב והרב פרל, והרב פרל נבחר. אז יכול להיות אבל מתי זה היה? כמה שנים אחרי שבאנו. ובשנים האלה אולי לא היה פה רב, אבל הוא היה כאילו המוכתר הבלתי רשמי. זה מה שאני חושבת. אוקיי. אני רוצה שתספרי לי אני מניח שבאלון שבות יש אירועים מיוחדים שזוכרים אותם, איזה אירוע מכונן, איזה רגע מיוחד, דברים שבעצם עיצבו את היישוב. השאלה אם... תמיד הייתה פה פעילות תרבותית. תמיד הייתה פה פעילות תרבותית. כלומר, בחגים, שמחת תורה, למשל, בואו נתחיל משמחת תורה. בשמחת תורה תמיד היה פה קידוש גדול, עוד לפני שנבנתה השכונה החדשה. בחנוכה תמיד הייתה מסיבה, הייתה פה תמיד ועדת תרבות שדאגה לעניינים האלה. יום העצמאות, טקסי יום העצמאות. מה שהיה בשנים הראשונות והיום אין, היו טיולים משותפים בחגים. בכל המועד סוכות, בכל המועד פסח, היו טיולים משותפים שהיינו יוצאים שיירה של מכוניות לדרום, לכל מיני מקומות, בכל שנה ושנה. כן, זה מה שהיה. ואירוח של משפחות, כל משפחה מצאה את הסבב שלה, את המשפחות שהתאימו, וזה במיוחד כשהילדים היו קטנים עם החברים של הילדים. זה אני חושבת באופן נורמלי, ככה נהיה. זהו, אני לא... איזה אירוע של איזה שכול או פיגוע או משהו שהוא בעצם... נחרט בזיכרון של היישוב. כן. כן, היה את אפי וירון אונגר. יהודית, שהיא חברה שלי, מה שקרה להם זה אירוע טרור מאוד רציני. הזוג אפי וירון אונגר חזרו מחתונה, נסעו בכביש, ובקיצור מחבלים ירו. אחד מהילדים נשאר אצל סבא וסבתא פה, ואחד מהילדים הם לקחו לחתונה, והילד שהיה באותו אוטו ניצל, ואפילו שראו חור בכיסא שהוא ישב, והוא נשאר. ויהודית נשארה עם שני ילדים קטנים, שהם בעצם נכדים שלה, והיא גידלה אותם כל השנים. ברוך השם, הם התחתנו, והם חלק מהמשפחה כמובן. וכן, דביר הגדול היה מדריך בבני עקיבא פה, והם השתלבו פה לגמרי ביישוב. והם גרו פה. הם לא התנתקו ממשפחת אונגר. הם היו נוסעים בשבתות אליהם,
גם עוד שהם היו ילדים קטנים. ברוך השם, הם שניהם התחתנו, לאחד יש ילדים. וואו. תראה, אתה דיברת על אירועי טרור. תמיד לפני בניית הכביש החדש, כביש המנהרות, היינו נוסעים לירושלים דרך דהיישה. זה לא היה פשוט. ההורים שלי גרו בירושלים, הייתי נוסעת לפחות פעם בשבוע לירושלים. אני זוכרת עד היום נסיעה שחזרתי מירושלים ב-12 בצהריים, עוברת ליד דהיישה, ורואה שהולכים לזרוק עליי אבנים, ולא יודעת מה לעשות, וזה מאוד מלחיץ. זה אירוע אחד שלי באופן אישי היה, ואירוע שני שחזרנו בלילה של חורף מירושלים, וירו אז מגילו לכיוון, זה כבר היה, הכביש החדש כבר היה, לכיוון הכביש החדש, ואני שומעת אותנו צועקים לילדים, תתכופפו, תתכופפו, יורים. ואנחנו שומעים את היריות, ואנחנו עוברים. ואני בכלל חרדתית מהערבים. שלא לדבר על המצב עכשיו, אבל אני תמיד, לפני הכביש החדש, הנסיעות לירושלים, לפני הנסיעה אני תמיד פחדתי, אבל בזמן שאתה יושב ליד ההגה, אתה לא מפחד כבר מכלום, אתה עושה מה שצריך, ואתה נוסע, ואתה מגיע, ברוך השם. כן, זה יישוב, ותמיד בכל שמחה שהייתה לנו, תמיד שמענו כמה מוזמנים שהזמנו, אנחנו לא באים כי אנחנו מפחדים לבוא לגוש ציון. בכל השנים. בבר מצוות של הילדים, אחר כך אפילו בחתונות, תמיד שמענו את הקטע הזה. ואבא שלי תמיד היה מעודד אותי, והיה אומר לי, רותי, לא צריך לפחד, הקדוש ברוך הוא שומר עלייך וזהו. בכל אופן פחדת. כן, כי משפחת שפירא יותר, אנחנו גרנו מעבר להרי החושך מבחינתם. אף על פי שהם באו אלינו, זה לא שהם החרימו אותנו, הם באו אלינו, והם היו פה, ותמיד, ובכל חג, ובכל זה, אבל מבחינתם, מה הייתם צריכים לגור במקום הזה? גם אחרי שבנינו את הבית והכל. את זוכרת את התחושה הזאת של האינתיפאדה הראשונה שפורצת בשמונה? האינתיפאדה הראשונה, הבן שלי היה בג'באליה. והרי היה מלון בגוש קטיף. היה מלון בגוש קטיף. ושייקה ובית הספר ארגנו שבת למורים בגוש קטיף. באותה תקופה, בדיוק אמוץ היה בג'באליה. לא רק הבן שלי, אמוץ וארנון הבן של כץ, ואספנו עוגיות, כמו שאוספים היום, ארגזים עם דברים, עצרנו לידם, ראינו את החיילים, זה היה ממש אירוע שזכור לי, והיינו במלון שם בגוש קטיף, ואנחנו היינו כמה פעמים בקיץ, בים שם, והכל טוב ויפה. ולפני שהחזירו את גוש קטיף, כל ההפגנות וכל, השתתפנו, כל היישוב השתתף. בהפגנות, בלעמוד על הכבישים, ברור. באינתיפאדה עצמה, את זוכרת מעבר לסיפור שסיפרתי על דהיישה, את זוכרת נסעתם בשיירות, נסעתם, זאת אומרת, איפה? לא. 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 אולי מעטנו מלנסוע בלילה. אולי. אבל לא. אנחנו נסענו. נסענו גם לתל אביב, לבית משפחת שפירא, וגם לירושלים. אל המשפחה שלי, לא, נסענו לאירועים, כי אלו היו החיים.
אבל כן, הבן שלי היה בצבא חייל קרבי באינתיפאדה הראשונה, בעזה. כן. אוקיי. תגידי, עוד דברים ביישוב? מישהו סיפר לי על נושא של העלייה מברית המועצות, היה לך קשר? כן. זה תשאיר. יאללה, ספרי. העלייה מברית המועצות הייתה אירוע רציני מאוד. אחותו של מנדלביץ' גרה פה. הייתה גרה פה ביישוב. והוא בא לכאן, ובית הספר קיבל את פניו. היה אירוע מדהים, מהכניסה של היישוב עד לכיכר, פה של השכונה הוותיקה, והוא הגיע, כן, והוא דיבר, והייתה התרגשות גדולה. כן, אני זוכרת את זה. היישוב עצמו כיישוב פעל, עשה זאת מה... עזר לבית הספר, אבל זה בא מבית הספר. זה בא מבית הספר. היא הייתה, לא, נדמה לי שהיא הייתה בכלל אחותו. היא לא עבדה בבית ספר, לא. היא לא עבדה בבית ספר, אבל זה היה, כן. יולי אדלשטיין, אני לא זוכרת שהוא בא לפה. כשהוא בא לפה שהיה איזה משהו. כן. אני חושבת שאולי אנשים שאמרו הם התבלבלו. בסדר. צריך לבדוק את זה. כן. אוקיי, עוד דברים שאת זוכרת שאת רוצה לשתף אותנו? תראה, היה לנו למשל, בכל שמחה, זו הייתה הקהילתיות של אלון שבות. בכל שמחה, בכל הולדת ילד, אני מדברת על השכונה הזאת לפני שנבנתה השכונה החדשה. היינו, אני זוכרת, בבר מצוות של הילדים שלי. הבית התמלא בעוגות, בצלחות של פירות, זה היה משהו מדהים. ולא רק זה, אנחנו עזרנו אחת לשנייה באולם השמחות בעת השמחה. אני זוכרת שהיינו מתחלקות למלצריות, לשותפות כלים. זה היה מדהים. אני זוכרת שאחד הילדים שלי התחתן, אז אחרי הרבה זמן של החתונה, מישהי אמרה לי, מה, עשיתם את הכל לבד? אני בכלל לא שכחתי שצריך לעזור ושצריך לשטוף כלים, כי היום רק לוקחים קייטרינג ומלצרים וזהו. אבל שנים רבות זה היה כך. אחת עזרה לשנייה, בברית, בהולדת ילד, בבר מצוות ובחתונות. קהילתיות מאוד. מאוד, מאוד. וגם אנשים שלא הכרתי. זאת אומרת שאולי באו רק מעכשיו, אולי שכרו פה דירה, אולי משהו, פתאום אתה רואה על השולחן עוגה עם השם, ואתה לא יודע מי זה אפילו. אז זה מאוד מאוד בלט. והיום זה אולי בולט בצורות אחרות. היום זה יישוב קהילתי עדיין? כן, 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 כן. יש כאן היום הרבה דברים קהילתיים מאוד. ואני לא מדברת על מה שנקרא מועדון 50 פלוס, שאולי שמעת כבר על היום, כל השכבה שהיא 70 פלוס, כן? יש לנו המון אירועים. כל הזמן יש אירועים, אבל היום זה גם אירועים בשיתוף המתנ"ס והמועצה. זה לא רק של אלון שבות, אבל יש גם דברים של אלון שבות. בהחלט. דברים גם שנולדים תוך כדי, עכשיו. תוך כדי חצי שנה של המלחמה הזאת. מה את מתכוונת? אני מתכוונת קודם כל יש פה נשים שהן נשות מילואימניקים. אז יש להם כל מיני פעילויות. וסבתות, המון סבתות שהנכדים שלהם בצבא. ובכלל שיש פה הרבה נשים לבד, שצריך לדאוג להם. ויש מי שדואג, ויש מי שעושה פעילויות, כן.
ההרחבה של אלון שבות, היא השפיעה, היא נמצאת אותה, איפה זה? תראה, היום אם אתה הולך לבית הכנסת שם, אם אני הולכת לבית הכנסת שם, אני מרגישה שהגעתי לבוסטון. אתה מבין? זה הרוב, אולי אני לא הולכת הרבה, ואולי כן, שיושבים בשורות כאלה, ואתה נמצא בבית כנסת כזה, והרב מסתכל על אנשים, נותן גם דבר תורה לאנשים. לא רק זה, אני חושבת שזה בהשפעת השכונה ההיא, אבל אני לא יודעת אם תצטט אותי, שאישה אומרת דבר תורה בליל שבת בבית הכנסת. אז זה היה בשכונה החדשה הרבה, בשכונה שלנו זה התחיל רק עכשיו. ואם זה מוצא חן בעיניי או לא, זה כבר שאלה אחרת, ואפילו בשבת לפני יום העצמאות, שיעור בשבת אחרי צהריים, בשעה 5 או 5:30, נתנה אישה מהשכונה החדשה, בבית הכנסת בשכונה הוותיקה. שזה, לא יודעת, זה שוס, אבל אף אחד לא אומר כלום, ואף אחד לא שואל, וחושבים שככה צריך להיות. מה, זה דבר חדש? זה לא כן. שפלי? בבית הכנסת שלנו זה דבר חדש. בהחלט. זה לא היה בזמן שהרב פרל היה בחיים. זה דבר חדש. בשכונה שם, זה לא דבר חדש. זה שכונה יותר אמריקאית כזאת. ויש באמת נשים שהן תלמידות חכם, שיש להן מה לומר. יש הרבה. יש כמה שאני לא מכירה אותן, אבל כן. שהשכונה בבית אלון שבות פעם הייתה הרבה יותר קטנה, כמו שאתה אומר, פתאום היא גדלה. היא הכפילה את עצמה. תראה, אנחנו הכרנו כל אחד שגר פה. היום לא. היום אנחנו לא מכירים. אני באה, מתי הייתי? היה עכשיו, בטקסים שהיו וזה, אני הסתכלתי סביבי, הסתכלתי על הילדים. לא, אני לא מכירה, הרבה מאוד לא. כי חלק מהאנשים, או שעזבו, היום יש גם עזיבה מאנשים בני גילי. מפה שעוזבים לגור ליד הילדים. שזה מאוד לגיטימי, אבל זה מאוד עושה לך ככה משהו בלב. עכשיו, מבחינתי זה לא חוכמה, לי יש פה בת שגרה. בת עם בנות, וזה לא חוכמה, אבל מי שאין לו פה, יכול להיות שאם לא היה לי פה בת שגרה, יכול להיות שגם אני הייתי מחפשת לאן לעבור. עם כל זה שיש כאן המון מה לעשות לבני גילי. אבל יכול להיות שיש גם במקומות אחרים. אבל לזה ציפית, זאת אומרת שהמקום יגדל, זאת אומרת זה היה חלק מהאיחול שהמקום יגדל? אני תמיד רציתי שהמקום יגדל, אבל הייתה פה תקופה לפני שבנו את השכונה החדשה, שהיה פה גרעין שעבר מבית לבית להחתים אותך שאתה לא רוצה שהיישוב יגדל. ובעיניי זה תמיד היה, זה צרם לי. אנחנו לא חתמנו. אבל זו הייתה תקופה שאנשים לא רצו, כי הם אמרו, באנו לגור ביישוב קטן, ואנחנו לא רוצים שיהיה יישוב גדול. אבל כן, הייתה תקופה כזאת, לפני בניית השכונה החדשה. אבל את בניית השכונה החדשה דחפו אנשים מפה, שיבנו אותה ופעלו, כן. הילדים גרים היום... שלנו? נתחיל בשלכם, כן. הילדים שלנו, אז יש לנו בת שגרה פה, למה הם באו לגור פה? כי החתן שלנו
רצה ואהב לגור ליד ישיבה. למרות שהוא לא תלמיד ישיבה ולא לומד בישיבת הר עציון, אבל הוא רצה להיות במקום תורני שיש ישיבה. איך קוראים להם? שלוסברג. גליה, לביתי קוראים גליה שלוסברג, היא דוקטור גליה שלוסברג, היא מרצה ללשון במכללת הרצוג, מאוד מחוברת להרצוג, והוא כתב את השאלות של חידון התנ"ך העולמי עכשיו. איך קוראים לו? יואב שלוסברג. וזאת ביתי. ביתי השנייה, הקטנה, גרה בסוסיה. מאוד רצינו שהיא תגור בגוש עציון, והיא לא גיתית אלמליח. והיא לא רצתה לגור בגוש עציון, היא אמרה שהיא רוצה לגור ביישוב יותר פשוט. האם סוסיה הוא יישוב יותר פשוט? זה אני לא יודעת היום, אבל אולי יש לי בן אמוץ, שגרים בנווה דניאל, שהם התחתנו בבית שמש ועברו מיד לנווה דניאל. יש לנו בן במודיעין, שבני עובד בהייטק, וקלתי נתי שפירא, הוא עובד בהייטק, קלתי פרופסור דנה שפירא, שהיא ראש בית ספר למחשבים באריאל, אוניברסיטת אריאל, ויש לי את הבן אראל, שהוא יוצר את האתר הלימוד של הדף היומי, אני לא יודעת אם אתה מכיר, אבל איזה משהו רציני, והוא הרב דוקטור אראל שפירא, שהוא גר בירושלים, והוא עובד במכללת שאנן בחיפה. זהו, אמרתי את כולם, 3 בנים ו2 בנות. תראי, רותי, אם הייתי מבקש לקחת אותי לסיור באלון שבות, במקומות שאת מחוברת אליהם, לאן היית לוקחת אותי? הייתי קודם כל לוקחת אותך לבית ששם נפתח בית הספר, ברחוב למעלה. אחר כך הייתי מראה לך איפה הייתה המכולת הראשונה. כמובן איפה הישיבה, אם אתה לא מכיר. ויש כאן ממש מקומות יפים לטייל. וכמובן את השכונה החדשה. אוקיי. יש איזה געגוע למשהו תראה, אני חושבת שלכל אדם מבוגר יש געגוע לימים של קודם. לי יש געגוע לבית אבא כמובן, ויש לי געגוע למקומות עבודתי, איפה שעבדתי. אני מאוד, היום למשל ביתי אומרת, אמא תשמעי, היא חוץ מהרצוג מלמדת באורות יהודה. והרבה פעמים היא באה לפה אחרי העבודה והיא אומרת, איזה יום היה לי נורא. ואני אומרת לה, איך זה יכול להיות שהיה לך יום נורא כמורה? תראה איזה תלמידים מתוקים, חמודים. אז היא אומרת לי, זה לא התלמידים שאת לימדת. את לא מכירה את זה, את לא יודעת מה זה התמודדות עם הפלאפונים, את לא יודעת מה זה התמודדות עם המתיחות בין אחד לשני, זה לא התלמידים שאת הכרת, ואין לך מה לומר. נראה אם היית מצליחה היום. היא תמיד אומרת לי את זה. והיא מורה. ביתי השנייה לא בחרה להיות מורה. היא עובדת סוציאלית כבר, כן. והבנים שלי, מעניין, דווקא הבן השלישי שגר בירושלים, הוא אומר לילדים שלו, כדאי לכם להיות מורים. אתם תראו, אבל אל תהיו מורים בבית ספר יסודי וזה שהילדים משתוללים, תהיו מורים רמים בישיבות תיכוניות. הוא תמיד אומר להם את זה, ואני לא מאמינה שהם יהיו. הם ילכו גם להייטק, היום יש את הקטע שצריך. זה לא היה בזמני. מה זאת אומרת?
צריך שיהיה לך, צריך כסף, צריך לנסוע, צריך לראות עולם. תראה, עוד אין לנכדים שלי, חלקם, כן, לא כולם, אין להם עוד שום דירה, שום כלום. אבל טיול מסביב לעולם הם כבר צריכים. זה דברים אחרים, אני לא יודעת. היום זה אחרת. דיברנו על זה שאני, בדיוק סיפרתי להם, שאני כשהתחלתי לעבוד, היה לי בראש שאני צריכה לחסוך כסף. כי ההורים לא ייתנו לי, אין להם, הם לא יוכלו. והיום אין את זה. אין את זה. יש מוציאים, לא יודעת. וברוך השם הם מצליחים. טוב, אנחנו לקראת סיום. תראי, יש מישהו שהיית רוצה להגיד לו תודה? בטח. קודם כל הייתי רוצה להגיד תודה לבעלי. אני הייתי מורה בבית ספר שלו 20 שנה. כן, אבל זה היה הדדי. אני עשיתי המון דברים לבית הספר. המון. אני הייתי, כל נושא המחשוב וכל זה אני עשיתי. אבל ברור שאני רוצה להגיד לו תודה. אני רוצה להגיד תודה לילדים שלי, שהם סבלו. יש לי בן אחד, נתי, הבן השני, שאני הייתי מורה שלו פיזית. שהוא סבל אותי כמורה. שהוא אף פעם לא אמר, אני כן רוצה, אני לא רוצה, ורק בשנתיים האלה שהוא למד אצלי בהקבצה א' מתמטיקה, אני הבנתי איזה ראש יש לו ולאן הוא ילך. פעם הוא אמר שהוא רוצה להיות חקלאי בקיבוץ. ואני אמרתי, חקלאי בקיבוץ? אז הוא אמר, אני לא אהיה חקלאי שיעדור את האדמה. אני אדאג להם לכל הטכנולוגיה, הוא דיבר על זה מישהו היה ילד, לכל הטכנולוגיה של ההשקיה. אז קודם כל, להגיד להם תודה שהם סבלו אותנו, אותי במיוחד, את הילדים האחרים לא לימדתי. כי זה היה דבר כזה, ככה זה הסתדר במערכת. ולהגיד תודה, היום אני רוצה להגיד תודה, אני מתנדבת בכמה וכמה מקומות, אני מתנדבת ביד שרה, אני רוצה להגיד תודה ענקית לגברת לאה סמואל, שהיא כאילו הבוסית של היד שרה פה, אישה מבוגרת הרבה יותר ממני, זוכרת בצורה, חזרתי השבוע ביום שישי, אני מתנדבת בימי שישי, חזרתי השבוע ביום שישי, ואמרתי, וואי, איך היא זכרה איך לעשות את זה ואת זה ואת זה, שאני היה לוקח לי זמן עד שהייתי מגיעה לזה. אז קודם כל, תענוג לעבוד איתה, ושהיא נותנת לי את הקרדיט. אני רוצה להגיד תודה לאריה זילברברג מאפרת, שאני מתנדבת בתעשו חיל. תעשו חיל, אתה יודע מה זה? זה מבית לאופק, שבעצם המשימה לדאוג לעבודה לחיילים שמקבלים פטורים מהצבא. יש, זאת אומרת, מחיילים שהם בדרגה, שהם מקבלים למשל חודש לעבוד, אז הם פונים לתעשו חיל ואנחנו מחפשות להם עבודה. התפקיד שלי זה לראיין את החייל. או למשל סופי שבוע, בצבא עד יום חמישי יכולים לעבוד בסוף שבוע. או אפילו יומיות, הם מקבלים יומיות מהצבא. אז אריה זילברברג הוא הראש, ונתי אביבי שהיא המנהלת השמה של הפרויקט הזה. וכמובן תודה, זה היישוב כבר אמר, ללאה סולטר מאלון שבות, שהיא הקטת הרעיון של מחסן לוגיסטי לחיילים. היום היא פרשה, ויש מישהי אחרת, דבורה ביזלי, שהיא הראש, ואני מתנדבת שם במקום הזה.
אני מסדרת את הדברים, הן עוסקות בתרומות מארצות הברית במיוחד, אבל גם מאנגליה, וכן, אנחנו קבוצה. מה יש שם? לחייל הכל. כל החייל. יש דברים לחיילים, פנסי ראש, דברים, זה היה מאוד מאוד פעיל בתחילת המלחמה, בשלושה חודשים הראשונים, אבל גם עכשיו, כי עכשיו מתחלפים, יש כנראה סבב. זה קודם כל היה לילדי גוש עציון, לילדי אלון שבות, לילדי גוש עציון, ולכל החיילים בחתמר, עד דרום החברון. אפרת כמובן, מזרח הגוש, מאוד מאוד חשוב. ואני נורא אוהבת, אז מי שהנכדים שלי התחילו להיות חיילים, נכנסתי לתעשו חיל, כי שם פגשתי חיילים, אמנם ברמה אחרת, חיילים אחרים שלא הכרתי, ועכשיו אני פוגשת חיילים, אני מאוד אוהבת את זה. אוקיי. שאלה אחרונה, מה את מאחלת, רותי? לאלון שבות, אני מאחלת ליישוב שתהיה פה בנייה גדולה לצעירים. לנו יש למשל נכד בגבעת החיש, שהוא כבר בן 30, ואין לו, הוא היה רוצה להישאר פה, ואין לו. אין פה דירות, אין פה משהו שאפשר לקנות. אני מאחלת שהיישוב הזה ישמור על צביונו הדתי, ושלא ישכח שהוא קם בצל ישיבה. אני מאחלת שכל ילד ביישוב יהיה לו מקום באזור גוש עציון, ללמוד בו, להמשיך את הלימודים בגוש עציון, ושיבטלו את הדבר הזה ששמו מבחני כניסה לבתי ספר. מי שירצה ללמוד בנווה חנה, שיוכל ללמוד בנווה חנה. הנכדות שלי למדו, אני כבר לא דואגת להם, אלא לכלל. מה עוד אני מאחלת? שישמר הצביון הקהילתי של היישוב, של השכונה הוותיקה לבד, של השכונה החדשה לבד, ושל שתי השכונות ביחד. מה את מאחלת לעצמך? לעצמי, ברור, בריאות טובה, שיהיה הכל טוב כדי להישאר פה. תודה רבה.